זמן לישון. כתבה ריקי זקן. השעה החשיכה. זמן להיפרד. לחזור הביתה. לשמוע סיפור לפני השינה. כי השמש שקעה והירח מואר. בדיר וברפת נרדמו חזיר ופרה. הקוף נרדם על העץ, דבורה בכוורת. שיר ארס לכולם מזמזמת. כי הכוכבים יצאו אל השמיים ועננים מתכסים בכבשים. ואני אספור אותם עצום עיניים וארדם לי. וכלב וחתול כל כך עייפים, הם לא שמו לב ונרדמו אחד בתוך השני. והעכבר מותש רץ לחור עם הגבינה על הגב, מוכן לשינה. עייפים כולם, יום ארוך היה, הגיע הזמן להיכנס למיטה. הצב כבר בתוך השריון, הקונחייה קיבה את האור חילזון. והג'ירפה נרדמה בעמידה, עם עיניים פקוחות. כולם הלכו למיטות. התרנגולת בלול סדרה הנוצות. הסוס ברובה חלץ הפרסות. כי השמש שקעה והגיע הזמן להיכנס למיטה.